גלעד כהן, בוקר טוב לך. עם עדכון על המצב של הבירה שלנו נכון לעכשיו, מבחינת כוחות ומבחינת אלימות. בוקר טוב, עטילה. כן, בוקר טוב. הלילה נעצרו 17 חשודים כאן בשכם. חשוב להגיד ולעשות קצת סדר במה שקורה בשבועיים האחרונים פה בירושלים. יש בעצם שתי זירות שהתאחדו לכדי זירה אחת. יש את הזירה שאנחנו נמצאים בה, הזירה הפיזית של שער שכם, חודש הרמדאן. מאחוריי נמצאת כאן הטריבונה, המדרגות של שער שכם, שבדרך כלל פתוחה בחודש הרמדאן. אתמול המפכ"ל אומר שהיא כבר סגורה 10 שנים. אנחנו ביררנו גם עם קצינים לשעבר וגם עם קצינים שנמצאים עדיין במחוז ירושלים. אומרים שהעניין הזה הוא לא 10 שנים, זה 3-4 שנים שהטריבונה הזאת סגורה. הדבר הזה ככל הנראה הוא מה שמציס את השטח. גם אתמול דיברתי עם כמה חבר'ה ערבים שהיו כאן במהומות, ואומרים רק תפתחו את המדרגות והכל מסתיים. הזירה השנייה היא זירת הטיק טוק שדיברנו עליה כבר. עוד ועוד סרטונים מתגלים ברשת, בטיק טוק, של השפלות, של הקאות של יהודים על ידי ערבים, וזה גם עוד יותר מציס את השטח. ביום חמישי מה שקרה, עטילה, זה בעצם שהזירה של שער שכם וההפגנה של ארגון להבה שבאה בעקבות הטיק טוק, מתאחדת לכדי זירה אחת. מה שקרה כאן זה למרות שהמשטרה ניסתה, המשטרה עשתה איזשהו חיץ, הביאה גדרות, לא נתנה להם פיזית להגיע, אבל חבר'ה צעירים הצליחו לעשות את הסיבוב מסביב משכונת מוסררה, וממש התעמתו כן. פנים אל פנים מול חבר'ה צעירים. אז רגע, אני מבין גלעד שיש איתך מישהו. יש איתך אורח גם. כן, אנחנו נמצאים עם בר יוחאי אלמליח, הוא בעצמו ביום חמישי בלילה, יותר אפשר להגיד בשישי, מוקדם בבוקר, 4 בבוקר, הוא גם מותקף. ואנחנו נשמע מה קרה לו שהוא הגיע כאן לירושלים. בר יוחאי, בוקר טוב. שבוע טוב, בוקר טוב. ספר לנו מה קרה יום חמישי, 4 לפנות בוקר. אוקיי, מה שקורה זה ביום שישי בעצם, לפנות בוקר, 4 לפנות בוקר, שדרות חיים בר לב, כביש שקט, לכאורה לא אמור להיות שום בעיה. אני נוסע על ציר חיים בר לב לכיוון צומת המלונות, לכיוון פסגת זאב, בעצם הייתי צריך להגיע לכיוון פסגת זאב. 4 לפנות בוקר, אני מגיע לצומת, אני רואה 8 רעולי פנים, שהם בעצם, היה ביניהם איזה דו שיח, הם חסמו את הכביש, לא הבינו מי אני ומה אני. ומהחלון של הנהג אני שומע אל יהוד, אל יהוד. באותו רגע של האל יהוד, אני קיבלתי סלע שלא מביישת אף דבר שאמור להרוג. קיבלתי אותו לחלון שלצד הנהג, פגע לי בצלעות וחזרה אחורנית, ובאותו רגע מתח אבנים מכל הכיוונים, מקדימה, מאחורה. אני בעצם לוקח את השמאלה לכיוון שמואל הנביא. אני מדבר איתכם על שכונה שבעצם היא שכונה נורמטיבית, אין בעיה לנסוע שם, ילדים, משפחות. אנחנו לא מדברים על מזרח ירושלים פרופר. לא מזרח ירושלים, אנחנו מדברים על שכונה, לא שכם, לא אוורטה, לא שער שכם. שכונה נורמטיבית, אפילו חרדית, מקום שהם עצמם מתפרנסים בו. אני לוקח את השמאלה, עוצר כזה לראות שהכל טוב איתי והכל בסדר. פתאום איזה אזרח צועק לי, אומר לי, תאיץ, תאיץ, הם לידך. אני מסתובב ברפרוף כזה ימינה, אני רואה ערבי שממש ליד הדלת של הנהג, בכוונה לפתוח ולשלוף אותי מהאוטו. באותו רגע אני מאיץ ובורח לכיוון שכונת שמואל הנביא. כמובן שאני עומד שם לראות מה קרה לי. יכול להראות לנו מה קרה לך? כן, בבקשה. אלכס. זו הפגיעה של בר יוחאי בשישי בבוקר. אתה מגיע להר הצופים? באותו רגע אני לא מגיע להר הצופים. באותו רגע מה שאני עושה, כמו כל אזרח, מתקשר למוקד 100, מדווח להם על האירוע. בעצם שם אני מקבל צרחות שאני אתקשר למד"א, ואין להם מה לעשות עם האירוע. המשטרה כרגע מאוד עסוקה באירועים קודמים. אני אומר להם, תקשיבו טוב, אני עם כאבים פה, יש לי פה אבנים באוטו, בואו תיקחו ממצאים. לא משהו שמסובך, יש מצלמות, אתם יכולים לבדוק את האירוע. חיכיתי חצי שעה עד שהגיע חובשים של ארגון איחוד הצלה, ארגון שעושה עבודת קודש. בעצם בדקו אותי ופינו אותי להדסה הר הצופים. אתה כירושלמי זוכר אירועים כאלה? אני גדלתי 32 שנה, גר בירושלים, חי בירושלים, נושמת ירושלים. מעולם, מעולם לא היה חוסר ביטחון כזה ליהודים ללכת בשכונות שלהם, במקומות שלהם. בביטחון, אני יכול להגיד לך היום, הנה הגעתי לפה לרעיון, אני עובר פה בשכונות, אני עובר פה ברחובות שפעם לא היה לי בכלל ספק או לא היה לי שום חשש, בחרדה ובפחד. והבוקר אמרת לי, אל תיקח אותי לשער שכם. פשוט, הבוקר התקשרת אליי, אמרתי לך, תקשיב, אין סיכוי שאני מתקרב לשם, זה חרדה, זה משהו שאני לא זוכר דבר כזה, 32 שנה, חוסר, איבוד שליטה מוחלט. ואני יכול להראות לכם גם כשהגשתי תלונה במשטרה,
חיכיתי שם עד 12 בצהריים, המשטרה גם מסרבת להכיר בזה כנפגעי פעולות איבה, למרות שהוכחתי להם בוודאות, מדובר בבני מיעוטים שצעקו אל יהוד, חיפשו על מנת להרוג, היה שם אבן על מנת להרוג, לא היה שום דבר אחר, זה לא מאהבת יעקב, זה פשוט משנאת יעקב. אני יכול להגיד לכם עלי אישית, אני ראיתי דבר כזה שלא ראיתי מעולם בירושלים, גם בתקופת האינטיפאדה השנייה וגם בתקופות שירושלים עברה פיגועי סכינים ודברים יותר חמורים, מעולם לא ראיתי איבוד השתונות וחוסר ביטחון אישי מוחלט לתושבים. מבחינתי אני רואה את משטרת ירושלים בכישלון מוחלט ואין לי מה להוסיף על זה. בר יוחאי אלמליח, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. איך הם מתמודדים בירושלים עם הביקורת במשטרה, גלעד? איך מתמודדים עם הביקורת הזאת שהם לא היו ולא הגיבו והבסה לביטחון הפנים התייד? והתעדה? תראה, אני כן, לפחות ממה שהמפכ"ל אומר אתמול, הביאו לפה תגבור של שוטרים מעבר לסדק שיש למחוז ירושלים, אני יודע שהביאו לפה אפילו שוטרים מאקו. זאת אומרת, כן, המשטרה מנסה לתגבר בכוחות ולהביא כמה שיותר שוטרים, לפחות למוקד הזה, לזירה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, למוקד שבו יש הכי הרבה חיכוך בשבועיים האחרונים, כדי לנסות כמה שיותר למנוע אירועים כאלה. אתמול המפכ"ל אומר, אנחנו לא יכולים להיות בכל זירה ובכל פינה. באמת אנחנו רואים גם חבר'ה, בוא נגיד את זה, גם חבר'ה יהודים שמחפשים את האקשן הזה, מחפשים את המכות הללו, מנסים להגיע לתוך השכונות הערביות כדי להיות במגע כזה. Yeah. באמת המשטרה לא יכולה להיות בכל נקודה ובכל מקום. אבל אנחנו נראה מה קורה כאן בירושלים, איך הימים האלה מתקדמים כאן בבירה. אוקיי, אנחנו נמשיך להיות איתך בקשר בהמשך, תודה רבה גלעד.